מה קורה במקרים? כאן נמגעים בסרטון חדש, והיום אנחנו בפורטנייט, ואני מצטער שאין סרטון XP, אני לא מצאתי באג XP, אבל יצא המקום החדש, דגרוטו החדשה, לדעתי זה פשוט פיקס דגרוטו. אז אני ודניאל עשינו ניצחון בשביל להשיג כתר, ואז נעשה עוד ניצחון אחד בשביל להשיג ניצחון כתר. אז כן, בואו נעשה רדי. כמו שאתם רואים, אני משתמש במסכן של הדג, לא יודע למה, פשוט תוך עמוד. דניאל מוזר. איזה שוטגן, מי שלא מעודכן ולא יודע. אז כן, יצא איזה שוטגן. כאן המקום, זה כזה בער, יהיה לכם סימן, רואים, יש כאן חור, כאן זה המקום שעפים, כאן זה איפה שהכספת. כמו שאתם רואים, כמו שאתם רואים, אנחנו הולכים עכשיו להגיע לשם, מקווים שמיליארד ושתיים אנשים לא ינחתו שם, מקווה מאוד, מאוד. כי פעם קודמת כאילו לא נחתו כמעט בכלום, נחתו רק אחד או שתיים. אנחנו גם מקווים לא למות כי יש לנו כתר, ואנחנו רוצים להביא ווין עם הכתר, למרות שנתנו כמה ווינים קטנים. כן, ודניאל חוזר לפורטנייט לא חוזר. או שהוא כן חוזר. אני לא אחזור. אתה ילד מעפן. אני הייתי כן לי כוח לשחק סולו, משעמם סולו. תכירו, סולו זה דבר משעמם, לא כיף לשחק לבד. אולי אני אעשה לכם פעם בסרטונים בסולו, כי זה לא כיף סולו, לא כיף. מה אתם רואים שם? אותי עושה מסומסל. כמובן שיש כאן סנייפר. נכנסתי לתוך המוח. אוי לא, אני לא מרגיש טוב. בוט. יש כאן בוט. אני ליטרלי מפחד מבוט. כי הבוטים כאן חזקים ברמה מטורפת. יש עוד בוט, יש שם. מה זה? כי הם ליטרלי מחזיקים בשוט. דווקא מתי שאנחנו מצלמים אנימציות, כשלא צילמנו, השגנו ליטרלי ווין בלי למות פעם אחת. וראיתי כמה נושאים שם. כך. בינתיים אני לא רואה שהרגו את הבוס, כי אם יורים בבוס אז אנחנו רואים את החיים שלו. תביא לי מיני זכה, תביא לי מיני זכה. אני צריך את המיני שלך, יש כאן עוד מיני זכה. בוא, יש לי ספלשים. איך אני אוהב לחזור כמה פעמים? אנשים, אני רואה אנשים, אבל בוא. דניאל, בוא. אני אקח סנייפר בשביל לצלוף בבוס. הנה הבוס. אתה רואה את הבוס? צולפים מתי שאני אומר. 3, 4, ו... לרדת אליו, לרדת. אנשים. 0 HP. לא. 0 HP. מת. פורצים אותנו. מעלינו. שמתי לאנץ'. אימא'לה. תיזהר דניאל, מעלך יש המון אנשים. אני בץ. לא, אני עומד למות.
אפילו שאתה שורד מבטיח. לא, זהו, אני לא שורד. נוק. איזה מאפן אני. אימא לאיזה מאפן אני. בגלל זה אני לא אוהב שוטגן. בגלל זה אני לא אוהב את השוטגן הזה. אוקיי, הוא 0 HP. רואים, מקבלים... שכחתי לשמור את התמונות שזה שמר לי, לא מאמין. אוקיי, כמו שאתם רואים, יש את הקארט, ואשכרה וליטרלי מיפיק SMG. אוקיי, עכשיו אני אלך להרים אותו. אוקיי, שמתי איפשהו כאן לאנץ'. אוקיי חברים, אחרי שהתארגנו והכל, בואו נלך לכספת. הכל טוב. בואו כנס, נו דניאל, אל תעכב, דניאל. תודה. זה ילד שלא מקשיב. אוקיי, עכשיו, בואו נראה לכם מה יש בתוספת המדהימה הזאת שכאילו, בקטע מדהים. אוקיי, דבר ראשון שמים כאן את זה, להיכנס. אוקיי, יש לנו כאן 2 דרופים, 2 כספות. לא, 4 דרופים, 4 כספות. 2 זה ו4 כאלה. זה הדבר הכי מטורף שתראו בחיים שלכם. אוקיי, עכשיו 2 דרופים אני אפתח לי. כמובן שיצא לי את האיקי המאפן, אבל זה אחלה איקי לדעתי. אני אפתח את זה וזה. לא בשבילה. בואו נשים לנו ספיישים. זה לוט לכל החיים. אני אקח לי מיניזים, קח אילים. אני אקח מיניזים ואת הספרי. קח גם מיניזים. לא, הם היו פה כבר, אין פה למה יותר. הרגו אותה? כן, הרגו אותו למה. טוב, עכשיו בואו נלך לזון כי זה לא נראה שאנחנו קוראים לדום. אני אחזור לכם שנגיע לזון. אנשים, טוב חברים, יש כאן אנשים, אז כן. דניאל דרס אותי והבדתי אותם בעיניים. גם אני ראיתי את זה של ספיידרמן. אימא'לה! נפלתי למטה. לא, אני מת. וואי, הסלייד זה הדבר הכי אוהבי בעולם, שאם אני הולך מהר. בואו למקום של הספיידרמן, תסתכלו, המקום הזה זה ממש מטורף. אתם הולכים לשם, אתם הולכים למקום של הלמה. תודה דניאל, תודה לך דניאל. דניאל דרס אותי וקיבלתי פול דמג'. תודה. נו, אז בוא. לא עולה עליך, יש אנשים. אומרים לך, יש אנשים. לא, גרמת לי. איך יכול לסבול?
לפגוע, אבל בדיוק מתי שירדתי, ירדת אותו. יריתי, לא ירדתי. עברית שפה קשה עכשיו. תעלה. מעולה. סע. וואי, יש לי AK, דווקא עכשיו יש לי AK. אבל למה זה פורץ אותנו? דניאל, אתה חוסם אותי. הנה הוא. אוקיי, יש כאן כמה אנשים. 0 HP אחד. נוק. וואי, אני קצת למערכה. דניאל, לך משם, לך. מה אתה? מת. אני רואה אנשים. טוב, מעולה. יש לך כאן ספיידרמן אם אתה רוצה. קח את זה, יש לך מיני למעלה. אני אחצוף את הבניות. קח בריז. אני לא יודעת. זה לא שימושי באנגלית. אוקיי, זה נשק טוב. 45 ספיידרמן עם 25, אני אקח 45. קונגילה. נכנסים לשוליים. יורד לי דמעות. אני בוכה. ועוד פעם אני אגיד את זה, אני אחזר לכם שיהיה משהו מעניין. דניאל, למה לא שם את השילדים? למה אתה לא שם? דניאל! יש לך יותר מדי... היה שם שילדים ואתה לא לקחת אותם. סתם בזבזת עכשיו 2 שילדים. יש כאן אנשים? האבי, אתה יכול, הוא כבר אורפי. הירוק זה אורפי, ברמוד. חיבלתי. מתי יש סטינדר? מתי שאתה לא משחק, אתה יודע. לא, בעצם כן ראיתי. למה אתה פותח? הנה הם. אתה פורץ לבד ואני מת. אמא לי משהו.
איזה לחץ. אני נביא את הווין. יש שם מישהו במים. אני לא רוצה לראות בו כי הוא סול. אני לא רוצה לראות בו כי הוא גם סולו ואני לא רוצה להיות נגדו. שתיים מתחתיך. אני יודע. איך אני לא פוגע? ג'י. כל שניה נתקע לי המשחק, אני בטעות לוחץ על טאב. ג'י. וואו, וואי, זה כזה לחוץ. אתם לא מבינים איזה מזיע אני. אומייגאד. אז כן חברים, זה היה סרטון היום, וכמו שאתם יודעים, יש הגרלה באוטו משתמש מיינקראפט מקורי ו-2800 בשביל להיכנס להגרלה. מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט להירשם לערוץ וזהו, ונכנסתם להגרלה, וכמו תמיד עד הפעם הבאה, יאללה ביי.